היי, שלום לכולם, היום אנחנו נראה איך אנחנו עושים איפוס לרמקול סונוס אירה. גם האירה 100 וגם האירה 300, אין להם את כפתור הג'וינט שאנחנו מכירים מדגמים אחרים, אבל יש להם כפתור בלוטוס. אנחנו נעזרים בכפתור הזה על מנת לאפס את הרמקול. אז אחרי שחיברנו, רצינו מסיבה מסוימת לאפס אותו, אנחנו דבר ראשון מוציאים אותו מהחשמל, מחכים שהמנורה תכבה, אחרי שהיא נכבאת, אנחנו צריכים ללחוץ על כפתור הבלוטוס ולחבר את הרמקול לחשמל. אז אני לוחץ על הכפתור, ברגע שהמנורה תהפוך לצבע כתום, אני יכול לעזוב את הכפתור. עכשיו אני עוזב אותו, אנחנו נחכה עוד 2-3 שניות, האור הזה יתחלף לצבע ירוק, וזה אומר שאנחנו יכולים להשתמש ברמקול מחדש, לחבר אותו מחדש למערכת, ובעצם יש לנו רמקול מאופס לגמרי. אהבתם את הסרטון? תעשו לייק, תירשמו לערוץ, תעקבו אחרי סרטונים שלי, ואם יש לכם שאלות, תרשמו בתגובות. ביי, להתראות.